זוכרת שבתקציב הקודם אמרו שזה יופי, סוף סוף יש יציבות. עכשיו של יום חדש, כן, משהו כן, ועכשיו תוקפים אתכם למה התנועה לאיכות השלטון אומרת שזה בכלל לא חוקי להעביר תקציב דו-שנתי. מה אתה אומר? אנחנו כבר מורגלים בדברים האלה, ובמקום להתרכז במה שהם אומרים, להתרכז במה שעשינו, באמת זה תקציב, זה בשורה, זה בשורה לעם ישראל. קודם כל, זה חשוב שזה שנתיים, זה משדר יציבות. תחשבו לכם שכל שנה היינו עוברים את הסאגה הזאת, כל שנה זה משיכת חבל בין מפלגות שכל אחד רוצה להשיג יותר. כל שנה, הרבה דיוני סרק, אני הייתי אתמול בערב, אפילו דיברנו בחלק מהזמן, ניסינו לדבר, וראיתם את ההצבעות, למעלה מ-500 הצבעות, שהתוצאה ידועה מראש. ומעסיקים כנסת שלמה, בעיניי, בדיון שרובו הוא סרק, כי התוצאה ידועה מראש, אפשר לעשות את זה בכמה הצבעות קצרות, ולגמור את כל האירוע הזה, וזה עולה למשלם המסים עשרות אלפי שקלים. חברי הכנסת שכרו מלונות, ארוחות ערב, כל הצוות של הכנסת עובד כל הלילה. אז אתה אומר עכשיו תקציב לשנתיים. זה עושה שקט, זה משדר יציבות במשק. אוקיי, אז עכשיו אני דיברתי עם יעקב ברדוגו לפני רגע קצר, על האתגרים של הקואליציה, לאן היא הולכת עכשיו. והוא דיבר על יוקר המחיה, על חקיקה בענייני מונופולים ובנקים, ובסוף אמר על הרפורמה, ולא הזכיר, כלומר, רק, ואמר, אני חושב שהוועדה למינוי שופטים זה ירד מהפרק. אתה מסכים איתו? קודם כל, ברי שאני מסכים איתו. קודם כל, צריך לטפל במקביל, זה לא סותר, יש מספיק זמן לטפל ביוקר המחיה, במחירי הדירות, וראש הממשלה הבטיח שהוא ייכנס לעניין הזה, וכמו שהוא ידע, הבטיח וקיים 0-3 חינוך חינם, וזה קורה כבר החל מספטמבר, זה מתחיל, הוא הבטיח לטפל ביוקר המחיה ועניין הדיור, ואני מניח שהוא יעשה. דבר שני, שהוא חשוב מאוד, זה הסכמי השלום עם סעודיה, והמדינות הערביות, ואתם שומעים שזה קורה, וזה גם אירוע דרמטי, ביטחון, איראן, גם פה אנחנו שומעים דברים. ודבר אחרון, הוא לא אחרון בסדר החשיבות שלו, בעיניי הוא חשוב מאוד, זה כל הרפורמה במערכת המשפט. עכשיו גם פה, יש פה כמה דברים שצריך לעשות, יש את העניין של... אבל רגע, אני עוד רוצה להגיע אתך לעוד נושאים, אז אני רק בקצרה אומרת. אומרים מנהיגי השמאל, ביניהם גם פוליטיקאים וגם כאלה שמנהיגים את המחאה, בעיקר שמעתי את חילי טרופר בעניין הזה ואת יאיר לפיד, שאמרו, אנחנו נראה באמצע יוני, כשהולכים למנות הוועדה למינוי שופטים, אם לא יהיה שם נציג אופוזיציה, אנחנו מפוצצים את הסיפור. איך אתה רואה את זה? אני חושב אני מקווה שהוועדה הזאת שתקום, כי לא הייתה לנו ברירה, הייתי ועדה זמנית מבחינתי. לכן זה פחות חשוב, צריך להתרכז באיך אמורה לראות הוועדה לעתיד. אנחנו, הרי יש חוק שאנחנו כבר כמעט חוקקנו אותו עד הסוף. ואני מקווה שנגיע בהסכמות בחוק הזה, ואני אפילו הצעתי הצעה לפתרון. הרי יש שני מרכיבים חשובים. אחד מבוחר את הנשיא, שזה אירוע דרמטי, והשני מבוחר את יתר השופטים, פוליטיקאים או לא, אצל מי הרוב. אני אומר, אנחנו נוותר בדבר אחד, וגם הם יאלצו לוותר בדבר השני, וככה אפשר להגיע לפשרת אמת. להשאיר את הדבר כפי שהיה בעבר, זאת לא פשרה. זה ניצחון חד צדדי של צד אחד, כאשר צד שני לא מצליח למשול. טוב, אנחנו נעבור לעניין הבא. המפכ"ל אומר שכלכליסט גרמו להשבתת יכולות משטרתיות קריטיות בגלל שחשפו את הסיפור של פגסוס. אתה רוצה להתייחס לזה? אני אומר, טול קורה מבין עיניך, אני אומר למפכ"ל. הוא היה צריך להחמיא לתחקיר של כלכליסט שחשף לשיטתו, במחלוקת בזה. 7 שנים של מערכת משטרתית שמבצעת עבירות פליליות, וזה כבר לא במחלוקת. זאת אומרת, 7 שנים מערכת משטרתית שמבצעת עבירות פליליות, מערכת משטרתית ששיקרה לציבור. לפני שנה, ינואר, שנה וחצי כבר, ינואר 22, בכירי המערכת, בין היתר, על שייך משקרים לציבור ואומרים, 0 הדבקות של פגסוס, ומדובר לפחות 1,088, אם לא מעבר. כן. לכן אני אומר, הוא צריך להעריך את מה שעשו כלכליסט. אני חושב שכן, היה נכון שבזמן אמת היו חוקרים את זה. ברור. חקירה פלילית. ואז מה שהיה קורה, אם היינו חוקרים בזמן אמת, היינו יודעים היום את האמת. אבל מי יחקור בדיוק? מי יחקור? לא, מי שאמור לחקור את זה, זה אמור לחקור את זה. ועדה. לא, אנחנו כבר הרבה זמן מדברים כאן על ועדה שתבחן ותבדוק את נושא הרוגלות. זה ועדת חקירה, אבל... ועדת חקירה, רגע, ועדת חקירה שלא מוקמת, ואתם כבר הרבה זמן בכנסת, ואני שואלת את עצמי אם יש מישהו שעוצר בעדכם. אז קודם כל, אני רק אשלים, מי שאמור לחקור את זה בזמן אמת, וחבל,
וזה לא נעשה כי מנדלבליט עצר את זה, מחלקה לחקירות שוטרים, התפקיד שלה לחקור עבירות פליליות של שוטרים במשטרת ישראל, על אחת כמה וכמה שבוצעו 7 שנים. לגבי ועדת חקירה ממשלתית סלש פרלמנטרית שאמורה לקום, קודם כל היא תקום, ואנחנו עובדים על זה כל הזמן. מה הבעיה? הבעיה היחידה שיש כרגע, בגלל הדיונים בבית הנשיא, יש שאומרים שבוא נמתין עוד קצת, נראה מה קורה בבית הנשיא, ומיד לאחר מכן נקים. מי זה שנמצא בבית הנשיא וחושב שזה יפריע? אני אומר, גורמים כאלו ואחרים, שמתוך רצון טוב, אומרים בואו נחכה כמעה ונקים את זה. אבל זה הולך לקום, זה על דעת כולם, זאת תהיה ועדת חקירה ממשלתית, בראשות שופט, שהיא למעשה תחקור גם את העבירות הפליליות של השוטרים, גם את ההתנהלות. אתה בעצם אומר לי שהשיחות בבית הנשיא מעכבות את הקמת הוועדה, נכון? נכון, הן מעכבות כי אנחנו לא רוצים, לנו חשוב, שהציבור, כי בסוף הציבור מסתכל, הציבור כן, צריך לדעת שאנחנו... כן, אבל אין קשר, הרי גם משמאל מתקוממים על זה שיש האזנות בצורה בלתי חוקית לאזרחים. זה חוצה, ברור שאין קשר, ולא דעתי הייתה נשמעת, היה צריך להקים את זה לפני חודש, אבל אני לפעמים, אני שחקן קבוצתי, ואני מודע לזה שכרגע הקבוצה שלנו מתמודדת בבית הנשיא, ולא רוצה שאפילו ייראה, שהצדק לא רק יעשה, אלא גם ייראה שאנחנו לא מכשילים את השיחות. כי מה שקורה עד עכשיו שם, אין באמת שיחות שהמטרה שלהם להתקדם. כי הרי את השיח okay. הזה לא צריך לקיים בימים, אולי בשעות, ולא מעבר. והשיח הזה הוא גם, הוא שיח סרק. לכן, כמו שזה נראה כרגע, אולי יפתיעו ברגע האחרון, זה הולך להתפוצץ. מיד לאחר מכן, אנחנו צריכים לעשות שני דברים, גם את הוועדת חקירה, שהיא ועדת חקירה ממשלתית, גם להמשיך לקדם את חוק מחש כדי לייצר גוף שמפקח על הפרקליטות. כן, וזה חלק חשוב, נדבך חשוב מהדברים שהבטחנו לציבור. חבר הכנסת משה סעדה, תודה רבה שהיית איתנו. שיהיה לילה טוב.